הסיפור שלנו מתחיל בתחילת שנות ה-60 בטירת הכרמל. חיים נולד כבן זקונים לפליצ'יה, עקרת בית במקצועה, ולסולו, איש עסקים מתחום המתכות. בבית כבר חיכו האחיות טובה ושרה לזכר הראשון למשפחת פליס. סוף סוף הגיע האח שכל כך ציפינו לו. בן זכר למשפחת פליס, המשך לפליס. כשאבי שמע את זה, הוא שמט את הטלפון ורץ לאורך כל הרחוב וצעק, יש לי בן, יש לי בן, יש לי בן. לא היה יותר מאושר ממנו. בכל זאת, הבן הבכור, הילד הבכור, האח הקטן שלי. בתור ילד היה חיים שמן מאוד, ולעולם לא הסכים להתחלק עם הממתקים שהיו ברשותו. והוא גדל והפך לנער, והפך לילד יפה תואר, וכמובן שהוא ירד במשקל. כשהגיע לתיכון, למד חיים בבית הספר שיפמן. שם למד עם חבריו הטובים, כמו איתן, יהודה וצביקה. בשבתות בימי שישי היינו נפגשים כולם, זה היה מחסן של אבא שלך, זה היה מועדון שלנו. היו הולכים שם קטעים והעברנו שם תקופה לא קטנה. בבית של ראיה שתינו, וחיים כל הזמן אמר שהוא לא משתכר, ושתה לשוחרה עד שהוא הקיא את נשמתו דרך החלון. ואז כולם אומרים חיים לא משתכר אף פעם. בשנת 1979 התגייס חיים לגרעין נחל, יחד עם חבריו הטובים. עם סיום ההכשרה יצא חיים לקורס מקים, ולקראת סוף שירותו החליף את הרס"ר במחנה 80. היינו בלבנון, אני וחיים והחבר'ה תפסנו קו במטולה, והיה איזה יום אחד גם החלטנו שאנחנו הולכים לעשות מטווח שם להתאמן, זה מול הבופור, ולקחנו איתנו ארגזי תחמושת, אף אחד לא השגיח עלינו, הלכנו לראות שם ופתאום התחילו לראות עלינו מכל הכיוונים והתחלנו לברוח שם בחזרה, פחד מוות ימין. בשנת 1983 מתחתן חיים עם רחל, חברת ילדותו, כאשר עד היום אנו עדים למחלוקת סביב השאלה מי מהשניים הציע לאחר נישואין. מה זאת אומרת? ברור שהוא הציע לי נישואין. טוב, אולי קצת אני דחפתי אותו, אולי קצת אני אמרתי לו אם לא תתחתן איתי אני אעזוב. כחודש לאחר הנישואין, בעודו חתן טרי, נפצע חיים בלבנון פציעה קשה שצריכה שהייה ממושכת בבית החולים. חיים נפצע. מסתבר שחיים ביום שלישי עלה על מוקש ונפצע. לא היה מוכן שהודיעו לא לאמא, לא לאבא, לא לאחיות. הוא רק ביקש, אחרי הניתוח הוא ייתן הוראה מתי להודיע לנו. למעשה היינו צריכים להיות בירח דבש, רק התחתנו. אבל את הירח דבש שלנו בילינו בבית חולים. אבל חיים חזק, חיים מתגבר. חיים התאושש מהר מהפציעה, וכבר בשנת 1985 נולדה הנסיכה הבכורה למשפחה, ורד. בשנת 1986 שמחה וצהלה. נולד איסר, הבן הראשון במשפחה, שימשיך לשאת את שם משפחת פליס. בשנת 1989 שמחה כפולה. פלג נולד, ויש בן נוסף שימשיך את מורשת משפחת פליס. בשנת 2006 מצטרף לשורות משפחת פליס דיוק הכלב. כשנה לאחר מכן חברתו משי הצטרפה אף היא. כיום חיים בן 50, ממשיך את דרכו של אביו סולו, הן בעולם העסקים והן באורח חייו. גאה בילדיו ונשוי באושר ואושר כבר 28 שנים לרחל.